את שואלת? אני ממעטת להגיע לרופאים, נאמר זאת כך. אבל בעיקרון כן. תודה רבה איתי שעשית לנו סדר, כבכל תוכנית. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לעניין הבא שלנו, מחלת כבד שנקראת PBC. זו מחלה נדירה יחסית, אבל זו עדיין מחלה שצריך לשים אליה לב, כי היא חשובה ובעלת השלכות. הנה דוקטור אודי זיגמונד, מנהל המרכז למחלות כבד אוטואימוניות במכון הגסטרו, מרכז הרפואי תל אביב על שם סורסקי. שלום לך. שלום. ברוך הבא אלינו. טוב, PBC, הסבר לנו למה ומה היא. PBC הם בעצם ראשי תיבות באנגלית של primary biliary cholangitis, ובתרגום חופשי לעברית, דלקת ראשונית של דרכי המרה הקטנות שבכבד. אוקיי. זו מחלה אוטואימונית, כרונית, שפוגעת בעיקר בנשים, ביחס של 10-1 נשים לעומת גברים. וואו. בדרך כלל בנשים בעשור החמישי-שישי לחיים, אבל לצערי אנחנו רואים בשנים האחרונות בעולם כולו, גם עלייה בשכיחות המחלה, וגם הופעה של המחלה בגילאים צעירים יותר, בגילאי ה-20 וה-30, ואז גם הרבה פעמים המחלה היא אגרסיבית יותר, ופחות רוצה... מגיבה לטיפול. אני רוצה ברשותך רגע להתייחס לנקודה שהזכרת בדבריך, שזה באמת עניין שהולך וגובר בשנים האחרונות, והשכיחות עולה. עדיין אנחנו מגדירים את המחלה הזו כמחלה יחסית נדירה. על היקף של כמה נשים אנחנו מדברים? אז אנחנו מדברים בערך על 1 מ-1,000 נשים מעל גיל 40. זה הסדרי גודל. באוכלוסייה הכללית, סדר גודל של 1 ל-2,500, 1 ל-3,000. אנחנו לא יודעים את כמות החולים המדויקת בישראל, אבל אנחנו מעריכים שזה סדר גודל של כ-1,500-2,000 מטופלים. אולי ממש במילה, מה התפקידו של כיס המרה ומה הסימנים ל-PBC? אז המרה נוצרת על ידי הכבד, ולמעשה מופרשים בה חומרים שונים שהגוף רוצה להיפטר מהם, וגם חומרים שעוזרים לנו בעיכול של המזון. אנחנו יודעים היום שיש תפקידים נוספים, יש גם אותם מלחי מרה מתפקדים כהורמונים שפועלים על קולטנים שונים בגוף. כיס המרה הוא למעשה רזרבואר, למעשה שקית שאוגרת את המרה, ואחרי שאנחנו אוכלים, הכיס מתכווץ והמרה מופרשת החוצה. במחלת ה-PBC יש דלקת בדרכי המרה הקטנטנות שבתוך הכבד. רואים אותם רק תחת מיקרוסקופ בביופסיה של הכבד. בדרך כלל החולים שמאובחנים היום הם אסימפטומטיים. רוב המטופלים הם אסימפטומטיים, ולמעשה אנחנו עושים את הבירור ומאבחנים את המחלה אחרי שבדרך כלל גילינו הפרעה באנזימי הכבד בבדיקה שגרתית שרופא המשפחה בדרך כלל עשה. אז זה משהו שבאמת חשוב להתעכב עליו רגע, כי אסימפטומטי זה אומר שזה יכול להיות מאובחן באיחור ניכר מאוד. נכון. יש איזושהי דרך כן לעלות, למצוא איזשהו סממן שכן יכול לאותת לנו שכדאי לבדוק את זה? אז בכל זאת יש כן סימנים שמופיעים, סימפטומים שמופיעים בחלק מהמטופלים, בכשליש מהמטופלים, ועם התקדמות המחלה ביותר מטופלים, והסימפטומים האלה הם גרד ועייפות. כשיש את הסימפטומים האלה, כדאי לפנות תחילה לרופא המשפחה. גרד במקום ספציפי או... זה גרד בכל הגוף, הוא נוטה להיות יותר בכפות הידיים וכפות הרגליים, אבל הוא יכול להיות בכל מקום בגוף. עייפות קשה שאנחנו לא יודעים לגמרי להסביר אותה. כשיש את התלונות האלה, פונים לרופא המשפחה, וחלק מבירור שגרתי שעושה רופא ראשוני, עם בדיקה של אנזימי הכבד, תפקודי כבד, מה שנקרא. כן. חשוב שברגע שמזהים הפרעה בתפקודי כבד, לא לזלזל בזה. לא לומר, זה הפרעה קלה, אולי זה קצת כבד שומני, אולי משהו אחר שאני לא רוצה, אלא לברר אותו עד הסוף. כן, זה חשוב. טוב, אנחנו מדברים בין היתר גם על איזשהו ניסוי חדש באמצעות חברה אמריקאית שבודקת תעילות של איזושהי תרופה מאוד ספציפית שמפתחים נגד הדבר הזה. כן, אז יש לנו למעשה תרופה שהיא תרופה טובה, שהיא ידועה כבר מעל 2 עשורים לטיפול במחלה, וזו תרופה שנקראת אורסולית או אורסופלק, זה מלח מרה, תרופה מאוד בטוחה, והיא עוזרת לכ2/3 מהמטופלים. מה שקרה בשנים האחרונות היה מחקר ענף מאוד, ולמעשה יש לנו היום 2 תרופות נוספות, תרופה אחת שנקראת אוקליבה, שמאושרת על ידי ה-FDA, לצערי עדיין לא בסל התרופות בארץ, ותרופה נוספת שידועה הרבה שנים ונקראת בזופיברט, תרופה שתוכננה לטפל בשומני הדם, בטריגליצרידים בדם, וגילו שהיא גם יעילה למחלה הזאת. לכל תרופה יש יתרונות וחסרונות, והיא לא מתאימה לכל החולים, וביחד התרופות האלה עוזרות לכ-50% מהמטופלים שלא הגיבו לטיפול הראשוני. היום יש לנו, אנחנו בודקים מספר דברים, אנחנו גם בודקים שילוב של התרופות החדשות שהזכרתי, וכרגע מתנהל מחקר מאוד גדול של חברת סימבי,
חברה אמריקאית שפיתחה תרופה. התרופה הזאת היא למעשה עובדת במנגנון דומה לאותו בזופיברט ישן, אבל היא פותחה באופן ספציפי לכבד, היא הרבה יותר ספציפית, אנחנו מקווים שיהיו לה פחות תופעות לוואי גם. המחקרים בפאזה הקודמת, היום כולם יודעים, פאזה שנייה, היו מאוד מעודדים עם שיפור משמעותי באנזימי הכבד, וללא תופעות לוואי. זאת אומרת להחזיק אצבעות. נכון. זה הזמן. נכון. היום מתנהל מחקר פאזה שלישית, באיכילוב, במרכזים אחרים בארץ. ולהחזיק אצבעות, שזה באמת יצלח. אנחנו איתכם. עדכן אותנו, דוקטור זיגמן, תודה רבה. תודה שבאת תודה, אלינו. תודה. ועכשיו אנחנו עוברים לדבר על טיפול בפריצת דיסק צווארי באמצעות ניתוח